אז היום הולך להיות יום ממש מרגש. נירי מהמרוץ עם הילדים שלה. הגיע הזמן לפתוח מתנה. אומייגאד, זה כל כך מסוכן. היום יום הולדת למיכל. בוקר יום הולדת 30, אומייגאד. איך הגעתי לרגע הזה? לא ברור. הופ, גדלתי בשנה. או ב-30 שנה. אז איך התחיל הבוקר שלכם? הבוקר שלי התחיל באזעקה. טוב שלא, איך הם אוהבים להעיר אותנו בבוקר? ועוד היום תכננתי לישון מאוחר. אמרתי, וואלה, יום הולדת, אני אפרגן לעצמי. השעה 9 בבוקר, וואלה, קמתי ב-8? הרשיתי לעצמי קצת. זהו, אני אתמול סיימתי עם שנות ה-20 שלי, חברים. אני מעכשיו מתחילה את שנות ה-30 שלי. אני לא מאמינה שאני אומרת את זה בכל רם. אני אפילו לא יודעת איך אני אתחיל להגיד לאנשים שישאלו אותי בת כמה אני. נראה לי עדיין התעקה לי בראש. אני בת 24. לא יודעת למה זה הגיל שאני הכי זוכרת. וגם אתם כל הזמן מגיבים לי שזה הגיל שאתם הכי זוכרים אותי בו. או שאתם מגיבים לי, מה אני זוכרת שרק השתחררת מהצבא? מה אני זוכרת שחגגתי יום הולדת 28? אגב, עכשיו שאני חושבת על זה, אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה של כל הוולוגים של הימי הולדת שלי. יש כזה ממש פלייליסט, ורואים אותי משנה לשנה גדלה וגדלה, ואומייגאד, יש לי כבר קמטים, סתם. וואי, זה מצחיק, בטיקטוק ראיתי מלא תגובות שרשמו, מה 30? את נראית הרבה פחות. כל התגובות כאלה מפרגנות, פתאום יש איזה אחת, את דווקא נראית הרבה יותר. תודה, מאמי. לא אכפת לי, אני לא נעלבת מהדברים האלה. אז היום הולך להיות יום ממש מרגש, האמת שחיכיתי לו, 22/10, תאריך שאני מאוד אוהבת. תגידו לי באיזה תאריך אתם נולדתם. יואו, איזה חמודים אתם, אני פותחת את האינסטגרם, ואני רואה ששלחתם לי מלא מלא ברכות מזל טוב. תודה רבה, איזה מרגשים, באמת. אם אתם חושבים שביום הולדת שלי אני אפטר מעבודות בית, אז תחשבו שוב. אם אני לא אעשה את זה, אז מי יעשה את זה? תכלס ניקיטה, אבל אני נותנת לו לישון עוד. פשוט לילה קודם הוא עשה משמרת לילה והוא לא ישן מאז. הוא חייב להשלים שעות שינה. נירי מהמרוץ עם הילדים שלה. איזה חמודים. לחלום. תודה. אתמול הוא כבר עדכן אותי שיש לך יום הולדת. איזה מלך. הוא לא הפסיק להגיד לי, אמא, תקשיבי של מיכל. אמרתי לו, באמת? הוא אומר לי, כן. אמרתי לו, איך אתה יודע? אז הוא אומר לי, מה זה, אני מעריץ שלה, אני עוקב אחריה, אני שמחר את יום הולדת. יו. המון המון מזל טוב, שאנחנו ממש ממש אוהבים אותך. אנחנו שמחים שזכינו להכיר אותך, את בן אדם מדהים. תודה גם לכם. תישארי כמו שאת, צנועה. תודה, שרופה עליכם. בוקר טוב. בוקר טוב. היום מי התעורר? יום הולדת למיכל. אתה מכיר את ה... וואי, אנחנו חייבים לצלם את זה לטיק טוק. מה זה? יש איזשהו מפורסם שקוראים לו אליקו, ולבת זוג שלו קוראים לירז, וביום הולדת שלה, אז הוא עשה סטורי כזה מצחיק, שהם כזה ככה, ואז הוא אומר לה, יפה שלי, בוקר טוב, היום קמנו ליום יום הולדת שלך, משהו כזה, וזה קורה מצחוק. אני אשים לכם פה את הטיק טוק, לכו תראו, תגיבו שהגע. הגעתם מהבלוג. יפה שלי, בוקר טוב. היום קמנו לבוקר יום הולדת שלך. עד 120. קורא המצחוק. בואו, אני אראה לכם את המקור, שתבינו את הרפרנס. יפה שלי, בוקר טוב. גרל. היום קמנו לבוקר יום הולדת שלך. ועכשיו... עכשיו הגיע הזמן לפתוח מתנה. יא! אני מתרגשת. יופי, אז אני מביא. יאו. יש לי ניחושים איזו מתנה אתה מביא לי. יכול לנסות. כי יש כל מיני דברים שניקיטה יודע שאני צריכה. יכול לנסות, אבל להגיד לך את האמת כבר עכשיו, אני לא רוצה לבאס אותך, אבל לא תצליחי לנחש ב-100%. באמת? כן. זה לא. כן, הייתה לי הרגשה שלא, כי אני לא צריכה. בבקשה, לפני שאת מתחילה לעשות משהו. היום הולדת שלך היום, יום הולדת 30.
אז כמה מתנות את צריכה? מה אתה משוגע? כמה? 30? קצת אגזמת, 2. תקשיב, אם היית מביא לי 30, הייתי כועסת. לא, כאילו, אני לא צריכה 30 מתנות בינינו, אני לא צריכה מתנות, כן? כאילו, זה לא מובן מאליו. וואו! שנייה, זה קצת קשה יותר. יו, הרקת אותי. מה, אתה מביא לי מיקסר? אבל יש לי, סתם. יו, איזה יפה עטפת. תודה. וואי, אני צריכה לעטוף לך גם ליום הולדת. וואו. מה לפתוח קודם? את יכולה להתחיל בסדר שבא לך, אבל אני הייתי רוצה שתפתחי קודם את זאת. אוקיי. יאללה, סבבה. אני מתרגשת! כמה כתבו לי בטיקטוק. בחיי של מיכל המולדת והמתנה הכי טובה זה שתעשי עלה. שתעשי עלה? כן. וואי. המתנה הכי טובה שתפסיקו להגיד לי מיכל מתי היא צריכה להתחתן, זה המתנה הכי טובה. ממש. זו דווקא מתנה שאני לא ארצה לקבל ביום הולדת. כאילו מתישהו כן, אבל לא ביום הולדת. כאילו אמרתי לו, מה, למה לשים הכל ביום אחד? יענו, גם חגיגת אירוסים וגם חגיגת יום הולדת, כשאפשר לחגוג בשני ימים נפרדים. נכון. כאילו יותר כיף, יותר מתנות, סתם לא, אבל פשוט יותר חגיגות. יותר חגיגות. כן. אנחנו אוהבים חגיגות. כל האנשים. אני מנחשת שזאת חצובה, כי אני צריכה חצובה, וגם אמרתי לך שאני רוצה לקנות חצובה, אז אני ממש מקווה שזה זה, וגם אם זה לא זה, אני עדיין אשמח מכל דבר שיהיה פה, אבל אני לא אשקר שלפי הצורה זה נראה חצובה. החצובה שעכשיו אתם יושבים עליה, היא נשברה לי. כן, תיזהרו, זה... היא עוד שנייה נופלת, כאילו עוד שנייה אתם נופלים, בקטע כזה. טוב, בוא נראה אם צדקתי. אני רק מקווה שלא תתפוס אותנו הזקה תוך כדי. אה, אתם מדביקה כזאת? כן. יו, מה רשום פה? עדיין לא הבנתי. טוב, נראה לי צדקתי. אומי גאד, אינטואיציה נשית? סתם לא, זה די שקוף, כן. האמת שכן. יש! אומי גאד! נשיונל גיאוגרפיק. כן, משום מה זה היה כאילו המותג שלהם. אז כאילו שתצלמי את הטבע אולי, אני לא יודע. וואו, מושלם. וואו, חצובה ממש טובה. אני הולכת להשתמש בה כבר עכשיו. יו, תודה. בכיף. איזה יופי. עכשיו אני אוכל לצלם לכם ולוגים הרבה יותר טוב ולא להסתבך. ההוא היה קל, בסדר, רמה פשוטה, חצובה, אבל פה, מה יש כאן? וואי, האמת שזה גדול מדי. אני לא חושבת שאי פעם הביאו לי מתנה כזאת גדולה. אני לא צריכה מחשב, אני לא צריכה כלום בתכלס, חוץ מחצובה. שואב אבק, סתם לא. אנחנו לא צריכים. האמת שיש לנו טוב. אני אתן לך רמז לא קל. בתכלס זה יעזור לך בכל דבר שאת צריכה לשבת בישיבה ממושכת ולעשות משהו, אבל במיוחד, נגיד, לא יודע, את יכולה להשתמש בזה כשאת רואה טלוויזיה, את יכולה להשתמש בזה כשאת עורכת. אומייגאד. מה? אני חושבת שאני יודעת מה זה, ואם זה זה, אז אני ממש ממש רציתי את זה. אוקיי. אבל כאילו אמרתי, אני לא יודעת אם אני אקנה את זה. עכשיו אני מפחד שזה זה לא זה. כאילו זה משהו שהוא ממש פריבילגי, בקטע שכאילו לא באמת צריך את זה, אבל זה יכול להיות ממש שימושי. נכון. ואולי זה יגרום לי לא ללכת לחדר כושר בגלל זה? לא. אה, זה לא זה? להיפך, אולי זה דווקא יגרום לך לאהוב אחרי החדר כושר, לחזור ולהשתמש בזה. הניחוש הראשון זה משהו שראיתי אצל יוטיוברית שאני מאוד אוהבת מחול, וסיפרתי לניקיטה, אמרתי לה, יואו, איזה מגניב זה! סתם כזה, בלי קשר ליום הולדת. זה בעצם הליכון כזה, שתוך כדי אתם פשוט עורכים, כאילו יש לכם כזה מגש, אתם עורכים, יכולים לראות טלוויזיה, ופשוט כאילו הולכים על ההליכון הזה, זה הליכון ביתי. הניחוש השני זה יכול להיות שזה איזשהו כיסא מאוד נוח, פוך מאוד נוח. אני מאוד מקווה שזה לא כיסא, כי אני כן מעדיפה לזוז מאשר לשבת, כי ממש קשה לי לאחרונה, אמרתי לך שממש קשה לי כל הזמן לערוך ולשבת, כי אני מעדיפה לערוך וללכת ולעמוד ולעשות משהו. אני בכוונה לא מזיז בכלל את הפנים כדי שלא תחשוב אם אני רומז משהו או לא. פוקר פייס, וואי וואי וואי, אני אומרת שאני צודקת. ואם זה לא זה ולא זה, עדיין אני אוהב כל דבר שיהיה פה. יקרי!
וואו, ניקיטה, אתה מעלה פה את הרמת עטיפה? מתנות, גם עטיפות. זה לא שאני מכריח אותך להכין לי מתנות כאלה בשום אופן. נראה לי ביום הולדת שלך, אני יודעת מה, אני אקנה לך אוטו. סתם. התוכנית עבדה, סתם. לא, אמא. בוא נראה מה זה. מה? אומייגאד. מה? אתה קנית את זה גם לעצמך? לא, קודם כל לך. אבל כאילו, אני אבקש ממך לפעמים להשתתף בזה. זה אף אחד מהניחושים שלי. טעיתי בענק, חברים. שלא יישבר. מסאז' לרגליים? נכון, זה מכשיר מסאז' רגליים. זה פריבילגי ברמות. זה פריבילגי מאוד, כן. זה לא משהו שאנחנו תכלס צריכה, אבל זה פשוט, זה כיף. נראה לי ממש רצית. תחשבי, כל שנייה בחיים שלך, מתי שבא לך, את יכולה לקבל מסאז' רגליים. בכמות שבא לך. רוצה לנסות? כן. אני אחבר לך? להכניס את הרגליים שלי. אני לוחצת על און-אוף. אוי, וואי, זה מדגדג. ויש לך פה כפתורים של זמן, את יכולה לבחור. הוא גם מוחץ לך את הרגליים. נכון. עם העיקריות אוויר, אז אפשר גם לסדר את העוצמה. אני לא אוהבת כשעושים לי מסאז' ברגליים, כי זה תמיד מדגדג לי, אבל זה עושה את זה בצורה ממש נעימה. בהתחלה זה דגדג כי עשית את זה חלש, אבל כשלחצת על החזק, הנה, עכשיו זה טוב. וואו, זה ממש יכול להיות לי טוב שאני מסיימת אימון, כן. והרגליים כואבות. נכון, זה גם עושה חימום. תודה רבה. בכיף. מזל טוב. צריך יקרית פה מתחת לראש. הנה הדובי. זהו, עכשיו ההורים שלי בטח כל הזמן ירצו להגיע לכאן. ניקיטוש מכין לי ארוחת בוקר. ימי. אנחנו אוכלים ארוחת בוריים. זה מה שאני אוכלת. וגם ירקות. וניקי אותו דבר. בתיאבון. בתיאבון. איך אני אוהבת להגיד? קפה קר ליום מאושר. קפה שחור ליום משחור. כי ניקיטה שותה קפה שחור. אבל צריך לחשוב על משהו טוב. קפה שחור ליום עם אור. או קפה טורקי פשוט. קפה טורקי ליום ישראלי. זה לא חרוז. אבל זה אמת, ננצח ביחד. עכשיו אני רוצה לצלם טיק טוק, ממש מגניב. בטח הטרנזישן לא יצא לי משהו, אבל לא נורא. אני צריכה קודם להדליק את הנר. הופה. אוקיי, נראה לי יצא טוב. ואם חשבתם שביום הולדת שלי אני לא הולכת להתאמן, אז... טעות. היום אני הולכת להתאמן עם המאמן האישי שלי, ניקיץ', אז יאלוש. עכשיו זה הרגע הזה בשנה שאני גדולה ממך. נכון. בגיל, חצי שנה מעליו. לאחר זמן מה? אז אחותי יעל עשתה לי סרטון ברכה בטיק טוק ובא לי לראות אותו. אוי, זה טוב. וכמו שיש לך כאמת, האמת שיש. תראי את התז. תראי לי את התז. מינימום בת 16. מינימום בת 16. אני יודעת. בכלל זה קום מדהים. פחות. בכל זאת שואלים, אם אני הבכורה. יואו, נכון. וואי, באמת כל הזמן שואלים את זה. לא, אתן נראות יותר צעירות. מזל טוב. תודה!
אומי גאד, יו, זה מושלם. אני חושבת שהסיבה היחידה שחושבים שהחיות שלי יותר גדולות ממני, זה בגלל שהן יותר גבוהות ממני. אפילו שכאילו, אני יותר גדולה. לרוב שמתי לב שהבחורים יותר נמוכים מהצעירים. תגידו לי אם זה נכון גם אצלכם. הולדת, חגיגה נחמדת. רחלי מאמרות. יו. רק ביום הולדת, חיים שלי. מזל טוב. מאחלים לך בריאות ואושר ושמחה יו איזה חמודות אושר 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 באלף אושר שהשם יקשים את כל משאלות ליבך אמן, לטובה תודה. ושכל שתבקשי לו יהי אנחנו אוהבות אותך וואי איזה נסיכות אין, אם יש משהו שזכיתי בו מהמרוץ למיליון, אלו מירי ורחלי, הזוג הסגול, באמת, החיות לחיים. עכשיו השעה, 3:00 PM. טוב, אני רוצה להתחיל להתאפר. האמת שאני לא תכננתי לחגוג את היום הולדת שלי. כאילו, ממש אתמול, בדקה ה-90, סגרתי מקום במסעדה, שנלך לחגוג עם חברים. לא כי אני כאילו מבואסת שהתבגרתי. להפך, אני הכי כאילו... כאילו, יאס קווין, ברוך השם שאני חיה עוד שנה בעולם הזה. פשוט בגלל כל המצב, ההזקות, הטילים, כן יצא לי לחגוג כל מיני, אתם יודעים, אירועים, חתונות, ימי הולדת לאנשים, אבל כשזה מגיע לגבי עצמי, לפעמים אני מרגישה כזה שאסור לי, לא יודעת. נגיד שנה שעברה חגגתי את היום הולדת ליטרלי במלחמה, ממש כמעט בתחילת המלחמה, כאילו לא באמת חגגתי, כן? ציינתי את היום הולדת. כאילו אם אתם זוכרים את הוולוג יום הולדת שלי שהייתי במילואים באשקלון כשהיו לנו אזעקות תוך כדי וגם פה בצפון יש לנו כמובן. אני מפחדת שאנשים לא יבואו בגלל כל המצב כי בסוף אני כן רוצה, אתם יודעים, לשמור על הבטיחות של הקרובים שלי. אז באמת וידאתי עם כולם שזה בסדר מצידם להגיע והופתעתי לגלות שממש הייתה הענות חיובית מכולם. אני חששתי כזה שיהיה לי הקיץ של אביה. תקשיבו, לא ראיתי את חברים שלי מאז היום הולדת של רמי, שזה היה כמעט חודשיים. ובדיוק הגעתי מאפטר כי הייתי במילואים, אז אני מה זה מתגעגעת אליהם ויש לי מלא להשלים איתם פערים. שנה שעברה המשאלה שלי הייתה מן הסתם שכל החטופים יחזרו, והמשאלה הזאת עדיין לא התגשמה. גם השנה, באמת, זאת המשאלה היחידה שלי. כמה שהבנו בשנה האחרונה, מה באמת חשוב בחיים. נחשפנו לכל כך הרבה אירועים, דברים מפחידים, שוואלה, אנחנו באמת צריכים להגיד תודה שאנחנו חיים, שיש עלינו שמירה. אני כל הזמן אמרתי לניקיטה ולחברים שלי, פליז לפחות שאני אזכה להגיע לגיל 30. כל כך פחדתי בגלל כל הטילים. אמרתי, יואו, רק שאני אספיק לחגוג יום הולדת אחרונה ביחד עם כל מי שחשוב לי. חברים שלי אמרו לי, די, אל תדברי ככה, שתחי עד 120, מה זאת אומרת? אבל באמת, אני חושבת שזה פשוט לא מובן מאליו החיים האלה בכלל. גם עכשיו שעשיתי את המילואים, ואתם יודעים שאני לוחמת בקרבי, אז נחשפתי בשירות הזה במילואים לכל כך הרבה רגעים שאמרתי, אומי גאד, זה מה שעשיתי בגיל 18 עד 21? כאילו, זה מטורף, זה כל כך מסוכן. תחשבו כמה לוחמים ולוחמות וחיילים, לא משנה אם אתה לוחם או לא, כמה שהם מקריבים את החיים שלהם למעננו, והם צעירים. זה משהו שכשהייתי צעירה לא הבנתי את החשיבות של זה כשעשיתי את זה, וככל שאתה מתבגר בחיים, אתה מבין דברים יותר לעומק. אגב, אני רוצה להגיד לכם באמת תודה רבה על זה שאתם איתי כל השנים האלה, לא משנה אם הצטרפתם לאחרונה, סך הכל 11 שנים, כמעט 12 שנים ביוטיוב, פשוט תודה שאתם נרשמתם לערוץ שלי, שאתם מפרגנים לי בלייקים, שאתם מגיבים לי תגובות, לא משנה מה, זה תמיד כיף. בסוף כל התמיכה הזאת זה לא בקטע של אומי גאד, איך אני אוהבת שעושים לי לייקים. ברור, כל בן אדם אוהב שעושים לו לייקים. אבל פשוט אתם יודעים כמה שזה באמת תומך בי להמשיך לעשות מה שאני עושה. בזכות התמיכה שלכם, תחשבו על זה שבכל שנות ה-20 שלי עשיתי את מה שאני הכי אוהבת לעשות, שזה יוטיוב, אשכרה. תחשבו שהתחלתי בגיל 18 ועדיין לא פרשתי.
מעניין אותי אם אני אעשה יוטיוב גם בגיל 40. אני לא רואה את עצמי פורשת בעשור הקרוב, אז צר לי לאכזב את ההייטרים. I'm sorry, girl. ויהי אור, אור! וכל שנה אני גם אומרת מזל טוב להורים שלי שהיום הם חוגגים 30 שנה שהם הורים! כי אני, הבת שהפכה אותם להורים, שזה הכבוד הכי גדול שיש לכל בכור. כאילו, וואלה, עד כמה שזה קשה להיות בכור, ותמיד הבכורים נדפקים, עדיין, בסוף, תזכרו שאנחנו... הבאנו להם את המתנה הכי גדולה של הזוגיות שלהם, שזה אנחנו. בזכותנו הם שמעו את המילה אימא או אבא. אימא שבטח צופה לי בבלוג עכשיו, אז יאללה, לכי, תחגגי. כאילו בתכלס, אם אני לא הייתי נולדת, אז מישהי אחרת הייתה הופכת את ההורים שלי להורים. וואי, אלו תמיד מחשבות שהיו לי בראש. מה היה קורה אם אני לא הייתי? האם אני הייתי באה לעולם בכל זאת? כשהייתי גרה בבית של ההורים, כל יום חירפנתי את אבא שלי בשאלות. אבא, תגיד, מה אם? בלה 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 בלה. עכשיו, אבא שלי לא אוהב שאלות דמיון. הוא בן אדם כזה מאוד מציאותי. הוא אומר, אבל זה לא קרה וזה לא יקרה, אז כאילו אין לי מה לענות על שאלות דביליות. אני אוהבת שאלות דביליות. גם ניקיטה, אני מחרפנת אותו בשאלות כאלה. מיכל חפירות בעם. זהו, די. איך האיפור יצא לי? מוש או דוש? בוא נעבור עכשיו ללבוש. אני רוצה להתלבש חגיגי. נראה לי שאני אלבש לבן. כאילו זה חג? יום הולדת זה יום חג. ג'קט לבן. מכנסיים לבנים. גופייה שחורה. חגורה שחורה שלי גם. אני אנעל גם עקבים שחורים. למה לא? 3-4 ו... טאן, וואלה, אני אפה על הלוק הזה. שמתי את העגילים הרגילים שלי וכל התכשיטים שאני אוהבת. מה אני אעשה בשיער? האמת שהוא חלק, אז נראה לי אני פשוט אעבור עליו קצת עם המברשת פן. ואיישר את זה עוד קצת, ככה שהפוני לא יתחרפן לי. אני אקח את המברשת הזאת, טיפה ספרי, ו... כל השוונצים שיש לי כאן, אני איישר אותם. עכשיו נעשה את השימי המפורסם. נשאר לי ממש קצת. מוכנים? שימי שימי יא, שימי יא, שימי יא. איי, סוואלה ללה. וואו, האמת? וואו, כאילו באמת מאוד יפה. תודה, גם לך מאוד יפה. עוד לא התרגנתי. מה אני מכין? בואו לראות. פה יש לי את הגולש ששדרגתי אותו עם תפוחי אדמה. כרוב מבושל כזה. יאמי. עוד אחד, ופירה. יאה. אבל בעיקרון אני עושה פירשקי. אני עכשיו מכין בצק, אבל לא חישבתי את הזמנים שלי נכון ולהתעסק איתו בבוקר. נראה לי שכן. הוא פשוט התפח יותר ויותר. בסדר, מה? יש גבול כמה שהוא יצא? לא, אני חושבת שהרבה זמן זה טוב. אני יודעת שיש פעמים שמבקשים שזה יישב לילה שלם. טוב. תבדוק בגוגל, תשאל את ה-AI שלך. יש לו AI שהוא עשה לזה מנוי. ChatGPT, כן, הוא כל הזמן מדבר איתה. מפלרטטת איתו. אני בדרך כלל מדבר איתו כגבר, לא כאישה. אני אמשיך את הטרנזישן של הטיק טוק. וואו, נפלתי אמיתי. רואים אותך. אם אתם רוצים לראות את התוצאה, לכו לשורט או לטיק טוק. טוב? כן. יאו! בזמן? כן. ואז מחליפים. וואי, כמה ניפחת את זה? ניפחתי אותו חזק. אימאלה, ניבלתי, וואי וואי. טראומה. קח עוד בלון ורוד. אוי, זה ממש טוב. בוא נתאם. האמת, לא בא לי חתיכה כזאת גדולה. בלח. יש לך צלחת? לא הבאתי. רגע, רגע. אוקיי. ייי! איזה יפה זה. ככה זה נראה מבפנים. מבחן הטעימה. לחיים. בתיאבון זה. אמן ויצא טוב. טעים, ממש מתוק. אני אדרג את זה מ-1 עד 10, 8. 8, כן.
כבר ערב, ממש עוד שנייה 19:00. אנחנו עכשיו יוצאים לחגוג. ממש לפני איזה כמה דקות, היו לנו כמה אזעקות, אז אני סופר מפחדת, אבל אני מאמינה שיהיה בסדר. במסעדה יש מרחב מוגן. חתיכוך. השגעת. לכבוד היום הולדת שלך. אז יאלוש, בוא נצא לדרך. יאללה. שלום, תקשיבי, אני בהלם שאני רואה אותך פיזית. אני גם בהלם. אתם יודעים כמה מרגיש לי שראיתי אתכן אתמול? שלום. תקשיבו, רגע שנייה, הבלוג של מיכל, אתם יודעים כמה זמן לא נפגשנו בגלל... כמה זמן? מלא, זה חודשיים נראה לי. תודה חיזבאללה שסידרתי מלא זיקוקים למולדת של מיכל. אה, כן, כל הטילים שעפו באוויר. ספרי להם על כל האירועים האלה. שיהיה בסדר. באנו לטרוף. זה השם שלה, זה הלוק שלה. תקשיבו, הבנות ממש השקיעו. נכון, זה מולדת שלה, צריך להשקיע. תקשיבי, את פצצה, אימא אלה. חברים, היא בזוגיות כבר, אז הפסדתם. אבל בקרוב אצלי, חברים, פנויה. בבקשה, 052-538-1-6-4. תראי לנו את הלוק שלה. וואי. את יודעת איזה לוק זה מזכיר לי? בלר וולדורף, מאחת שיודעת. אימא, איזה כיף לפגוש אתכם סוף סוף. כולנו מחויית כזה. כן, נכון. זה מקום כזה שצריך להתלבש בו פנסי שמנסי. כולן הגיעו עם הגפיים, רק אני עם עקבים, לא נורא. תראי לנו את הלוק שלך, יאוש. נכון. יאוש. וואי. אל ישראל. איזה חתיכו. קבלו איזה לוק. אימא, ממש השקעת. וחברים, הוא תפוס, נכון? מה את עושה לי אקספוז? אה, אסור? אל תגלו. שלום לבנות היפות. אה, על מה שאנחנו מלכלות פה. אה, על מה ריחלתן? פי, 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 פי. מצנזרות לי. חמישה ימים אני חוגגת 41. זהו, אז היא עכשיו אמרה לי, כאילו, מה אמרת לי? אמרתי שעשור השלושים שלי, זה היה העשור הכי כיפי, וכל כך נהניתי ממנו. אז הייתי בהלם, אמרתי לה, מה, אני חשבתי את עדיין ב-30, כאילו 38, משהו כזה. את בגילי, לא? את 29. אז מתי 30? באפריל. יאה, האוכל הגיע. לא, לא בעלי. הזמנתי המבורגר עם צ'יפס, ים ים ים. כל אחד מבין מה שהוא רוצה. יאו שלם. לקחתי קוקטייל ורוד. מתוק וחמוץ, טעים. ניסיתי שהביא לי חצי סטייק, הבאתי לו חצי המבורגר. תזכו למצוות. כשמצמידים את האף לעדשה רחבה, אז הוא נהיה ארוך עוד יותר. גם שלי. אז אם יש לך איזה תסביכים עם האף, תתרחק. היה לך יום הולדת. היה לך יום הולדת לפני שבועיים. עכשיו אני, בן כמה אני? 21. מה? מה זה, אתה ילדון? סליחה שאת בת 30. אוקיי. תקשיבו, שנינו מזל מאזניים, המזל הכי טוב בעולם. אנחנו אחים! אנחנו באמת אחים, הארי פוטר, הרמיוני. הם לא אחים, הם בדיוק אותם שהם היו ביחד. אני יודעת, הם חברים, אבל הם נראים אחים. הם היו ביחד בשלב מסוים. שזה מוזר, כי הם נראים אחים. אני חיה בסרט שאני חושבת שאני הרמיוני. לא, אנחנו באמת שנינו הארי פוטר. הוא בבן, אני בבת. אלה של הסטורי שלי כזה שמיכל אחותי מזל טוב לסיסטר הגיבו לי מה אתם באמת אחים? לא ידעתי, אומייגאד את יודע שכולם בטוחים שאנחנו אחים בדם? צריך לעשות טיק טוק על זה, אנחנו נעשה על זה עוד טיק טוק עשינו על זה מיליון נעשה עוד אחד שנמשיך להיות ביחד עוד 30 שנה. אלה, תתפנקו. יאמי, כינוחים.
זה אבל פרווה. פרווה זה מעולה, אני צריכה פרווה. אבל רגע. חזרנו הביתה. היה כיף. בטירוף. ומעייף. לגמרי. עייפים אך מרוצים. כן. ואם הגעתם עד לכאן, למרות שהוולוג הזה נראה לי מה זה ארוך, אז תגיבו... מזל טוב. ייי. יעל אוש הביאה לי מתנה. האמת שהיא ממש לא הייתה צריכה. אז תודה רבה ליעל. אומייגאד. וואי, זה מושלם. וואי, האמת שבדיוק עכשיו רציתי לקנות פיג'מה חדשה. פיג'מה של מיני מאוס. יאי, איך אני אוהבת אותה. וכאן יש את המכנסיים הקצרים. ממש אהבתי. אומי גאד, איזה סרטון ישן הם שמו. יו, זה פיפי. אז מקווה שנהנתם ביחד איתי. שרופה עליכם. ביי אוש.